בוקר טוב, יום חמישי, מסכת קידושין, דף נון ג'. אנחנו עוסקים בוורסיות שונות של מחלוקת רבי יהודה ורבי מאיר בשאלה של מעמד קודשי הקודשים וזיקת הממון שיש לכהנים. מה מביאה ברייתא? תניא, הצנועים מושכים את ידיהם והגרגרנים חולקים. כלומר, החסידים שבין הכהנים לא היו לוקחים את חלקם, כי לא היה להם לסבוע מהלחם הפנים. אבל הגרגרנים, הם דווקא כן היו לוקחים. כלומר, מבינה שבעצם הם עשו איזה סוג של החלפות. אחר כך אומרת הגמרא שבאמת לא הייתה כאן החלפה ממש, אלא סתם לקיחה. כמו שכתוב בסיפה, מעשה באחד שחטף חלקו וחלק חברו, והיו קוראים אותו בן חמצן. כלומר, היו קוראים אותו סוג של גנב לאדם הזה. תוסות שואל, למה דווקא אותו קראו? הרי הגמרא בעצם אומרת שהיו הרבה גרגרנים. אז למה דווקא לאותו אחד קראו חמצן יותר מלאחרים? תוסות אומר שאחרים חטפו את החלק של הצנועים אחרי שהם משכו את ידיהם. אבל הוא חטף גם את החלק של הגרגרנים. לכן רק הוא נקרא בשם המגונה הזה חמצן. יומא, התוספות אומר שאחרים לא הקפידו כשהיו חוטפים מהם. אבל כשהאחד הזה חטף מהגרגרן החבר, הוא כן הקפיד עליו. אמר ששואל, נו, נניח שהוא חטף יותר. מה זה? אם אחד חטף יותר, אז בגלל זה הוא פושע יותר? אחד חמצן, גם השני חמצן. למה דווקא לזה אנחנו קוראים חמצן יותר? בן ישחי כותב שהאחרים היו חוטפים את החלק של הצנועים, אז ממילא לא היה מי שיקרא להם בשם המגונה. כי הרי צנועים, חלק ממעלתם זה שהם לא קוראים שמות, ולכן הם ומוכנים לחוטפים על חלקם. אבל זה שחטף מהחוטפים, הגרגרנים, מישהו גרגרן, הוא גם קורא שמות. היו קוראים לו שם לגנותו. כי ביניהם לא היה מישהו כזה, גם הם היו חוטפים אם היה להם כוח, רק שלא היה להם אומץ לעשות את זה. הכל פנים, זאת הערה אחת על הסיפור הזה של הבן חמצן. הרשב"א שואל, למה קוראו לו חמצן? למה לא קוראו לו חמסן? או גזלן? אומר הרשב"א, גזלן זה כשאתה גוזל ממישהו חפץ ששייך לו. אבל כאן, הממון הזה לא היה ממש שייך לכהן, אז לא נקרא שהוא ממש גזלן. אבל יש כאלה שרצו לומר שקראו לו חמצן ולא גזלן, כי הוא לא היה גוזל דברים, הוא היה גוזל רק מצוות, רק בדבר מצוות. ומכיוון שבאכילתו, באכילת קודשים יש מצווה, והוא רצה לקיים מצווה, והוא בחטיפה מבזה את המצווה. וידוע מהזוהר שגרגרן שאינו אוכל לשם שמיים, הופך את ההי של המצווה לאות חטא. ואת האות וב של המצווה הוא הופך לנון. כן, האותיות של מצווה הפכו להיות לאותיות של חמצן. אחרים אמרו שמכיוון שהם חטפו פחות מכשיעור, אז מילה באמת בני אדם מוכלים, אז לכן לא היה בזה גזל. אז אם ככה, למה קראו לזה חמצן? כי הוא נהג לחטוף, ומי שנוהג אפילו לחטוף חצי שיעור, זה כבר חמור. אגב, למה קשור לזה בן חמצן? יכול להיות צריך להיות חמצן, למה זה קשור לאבא? צריך לומר שהמילה בן,
הוא תיאור לאדם. כמו למשל, כשאנחנו רוצים להגיד אחד הוא בן ירושלים. אז מה זה בן ירושלים? בן ירושלים הוא הבן של ירושלים? לא, הכוונה היא, הוא המחובה, הוא הגידול של ירושלים. זה הגידול של החמצנים. בוקר טוב.